Hi guys! היי! עמנואל, you want to come say hi guys? היי! יש לנו יום כביסות. עמנואל, אתה תעזור לנו לעשות כביסה? כן. כביסה. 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 צריך לאסוף את כל הכביסות. מכל החדרים ולקחת את זה לחדר כביסה, טוב? אוקיי. מעולה, כל הכביסות לחדר כביסה. עמנואל, גם לך יש כביסה נראה לי. כל הכביסות זה החדר של סופיה. מה קרה? הכביסה כבדה? מעולה, יופי, קחי, קחי, יופי, כל הכבוד. טוב, אז האמת שבדרך כלל אני מעדיפה לא לעשות יום כביסות, אני מעדיפה כל יום לעשות מכונה כדי שאני לא אגיע למצב שיש הצטברות ממש גדולה של כביסה, אבל בגלל שאתם ביקשתם ממני לעשות סרטון שאני מראה לכם איך אני עושה כביסות, אז לא עשיתי במשך כמה ימים כביסות כדי שיהיה כביסה, כדי לצלם את הסרטון, הבנתם? ייי, תחתונים של אבא! הדבר הראשון שצריך לעשות זה את הכביסה היבשה שתליתי כאן על המתקן, צריך לבדוק שהכל יבש ולשים כאן בסלסלה שנקפל. יאללה, מי עוזר לי בזה? אריה, זה יבש? כן. יופי, אז אפשר לשים בסלסלה שנוכל לקפל את זה. עכשיו, עמנואל, זה מלוכלך, זה לא אמור להיות פה. לא, אבל עמנואל, אתה עושה לנו בלגן, זה לא צריך להיות שם. יבש? נראה לי הכל יבש. יבש. מי יודע מה צריך לעשות עכשיו? מה עושים עם כל הכביסות? לוקחים את הלבנים ושמים אותם באחד אחר. נכון. עכשיו אנחנו הולכים להפריד בין הלבן לצבעוני, לעדין. אז אם אתם לא יודעים ממשהו עדין, אתם שואלות אותי. קפיש? קפיסקו. מאוד מאוד חשוב כשעושים כביסות, לסגור את כל הריצ'רצ'ים ואת הכפתורים, כדי שאחר כך יהיה קל לקפל. כל הגרביים זה מאוד מאוד חשוב לפתוח אותם, כי אם לא, זה לא יתנקה טוב. אז נגיד מה עושים במקרה כזה? אני לא שמה ישר במכונה, אנחנו נשאיר את זה בחוץ ונראה להם מה נעשה עם זה. טוב, אז לי יש מכונת כביסה מדגם שקוראים לזה איידוס. זה בעצם דגם שממלאים אותו עם חומר, עם הנוזל, עם הסבון כביסה. והוא יודע לקחת כמה שצריך על פי המשקל שיש בתוך המכונה ועל פי כמה הבגדים מלוכלכים וכולי, ואפשר גם כמובן להגדיר את זה וכל זה. אז בדרך כלל מה שאני עושה זה אני פשוט ממלאה את זה ואני עושה כזה אוטומטי וכאלה ואני נותנת למכונה לעשות את שלו. אבל היום בגלל שאני הולכת כאילו להראות לכם איך אני אוהבת לעשות כביסה וכל זה, אז אני לא אשתמש בפונקציה הזו כי אני יודעת שלא לכולם יש. מבחינת דברים שאני אוהבת להשתמש בהם, אז כל מה שקשור לבניש אני מאוד אוהבת להסרת קמטים, לא קטמים. אני מאוד אוהבת את הקפסולות האלה שהם של אריאל. 3-in-1 pods של אריאל. הם לא, אני חושבת שזה יוצא הכי לא משתלם והכי לא כלכלי להשתמש בהם, אבל אני אוהבת אותם. מה שבאמת הכי חסכני והכי כלכלי זה שאני פשוט שופכת את כל החומר, כמו שאמרתי, לתוך המכונה. טוב, תחזירי את זה למקום. עכשיו, בשביל לעשות לעצמי חיים קלים, בגלל שיש לנו עכשיו גם תינוקת, אז אני משתמשת בסנסיטיב, כאילו סבון שהוא לתינוקות וכאלה. אז זה מה שיש כרגע בתוך המכונה שלי, וכשאני עושה פשוט מכונות לנו ואני לא משתמשת בסנסיטיב והבגדים באמת מלוכלכים, אז אני משתמשת בפודים האלה, אוקיי? זה קצת מסובך, תהיו איתי. הדבר הראשון שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה אנחנו עושים כביסה צבעונית, כי בינתיים, בזמן שאנחנו עושים את הכביסה הצבעונית, אנחנו הולכים לשים את הגרביים שאנחנו צריכים להוציא מהם את הכתמים בתוך החומר. אז בואו נמלא את המכונה עם כל מה שצבעוני. כביסה באמת מלוכלכת ויש כאן בגדים באמת מלוכלכים, אז אני אוהבת לשים חומר שהסרת כתמים, טיפה חומר, אני חושבת שכל פעם וקצת בכל מכונה זה מאוד עוזר. תשפזחי את זה בזהירות. מעולה. תסגרי את המגירה. את לוחצת באמצע קודם להדליק את המכונה. בגלל שאני יודעת שיש לי הרבה מכונות היום ואני רוצה שזה יקרה מהר,
שמתי את זה פשוט על כותנה, שמתי 20 מעלות, אופס, 20 מעלות לבגדים צבעונים, באמת לא צריך להשתמש בחם יותר מדי, סחיטה של 1400 כי אני רוצה גם שהייבוש יהיה מהיר, ועשיתי ספיד, יש לי פונקציה שזה יהיה מהיר, אז זה לוקח בדיוק שעה, ו... תלחסי שוב, זהו, עכשיו זה מתחיל, ו... מסתובב, מתי זה מסתובב? הנה, יש לנו פה בגדים עם כתמים. אז אנחנו קודם כל נטפל בגרביים האלו. אם יש לי איזה כתם נקודתי, אז אני משפריצה קצת מזה על הבגד, משפשפת, נותנת את זה לשבת 3-4 דקות, ואז שמה בתוך המכונה יחד עם הכל וזה יתנקה. אבל כשיש דברים כאלה שאני יודעת שליה פה דרכה פשוט על פרח, אני חייבת להספיג את זה בתוך החומר קצת. מה שאני עושה עכשיו זה שאני לוקחת קצת מהחומר המלבין הזה, שזה מסיר כתמים מיוחד לבגדים לבנים. לוקחת כף, שמה בתוך דלי. אני ממלא את הדלי עם מים חמים. אני מכניסה את הגרביים פנימה. ואני נותנת לזה לשבת עכשיו בחומר. אז בגלל שהרגע הפעלתי את המכונה ואני יודעת שיש לי עכשיו שעה, בגדול אני אשאיר את הגרביים שם שעה. אם זה היה בגד שהיה לי חשוב יותר או עדין יותר, אז הייתי מקפידה עליו יותר. הייתי באה ובודקת ומוציאה כנראה אחרי 10 דקות או רבע שעה או 20 דקות בהתאם לכתם, אבל בגלל שזה גרביים, אז אני פשוט רוצה שזה יצא כמה שיותר לבן. אני משאירה אותם במשך השעה השלמה בתוך החומר, וכשאני אחזור, כשזה יסיים, אני אעביר את הבגדים מהמכונה למייבש, כי אני צריכה לעשות הרבה מכונות היום ואין לי זמן להתחיל לתלות וכאלה. בגדול אני בן אדם שבגלל שיש לנו כל כך הרבה אנשים בבית, אני כמעט ולא תולה בגדים. אני תולה אך ורק את הבגדים שהם רגישים, עדינים, שחשובים לי, שאני מפחדת עליהם. את כל הבגדים של הילדים, את כל הדברים האלה, אני פשוט... מכונת יבוש. בדיוק עברה שעה והמכונה סיימה, את יכולה לפתוח את הדלת, מעולה, ועכשיו אנחנו נעביר את כל הכביסה למייבש. תמיד, ממש ממש חשוב, תמיד לנקות את הפילטר הזה, כדי שזה באמת ייבש לכם את הבגדים. סוודרים מהסוג הזה שהם מצמר, אז אני לא שמה אותם במייבש, אני מוציאה אותם ואני תולה אותם, לא תולה אותם, אני מניחה אותם ישר כדי שהם לא יאבדו את הצורה. וכדי שיהיה ריח נעים ופלאפי, נשים שני דפים. עכשיו הגיע הזמן לעשות את המכונה של הלבנים. אז את כל הבגדים הלבנים בינתיים ליה תכניס למכונה. אז בזמן של ליה ממלא את המכונה עם הבגדים הלבנים, אני חוזרת לגרביים שהיו פה, אני בעצם שופכת לכיור את כל מה שהיה. אפשר לראות שחלק מאוד גדול מהצהוב ירד, עדיין יש פה כתמים שכשאני אשים אותם עכשיו במכונה אולי הם יעברו, אז פשוט אני לוקחת את הגרביים כמו שהם, ככה רטובים, ומאוד מאוד מהר מכניסה אותם למכונה. אני הולכת להפעיל את המייבש שלי, אני שמה את זה על אקסטרה יבש ומפעילה, ובגלל שאני רואה שזה ייקח לי פחות או יותר 4 שעות, אין לי מה למהר עם המכונה הזו, אוקיי? אז אני לא אעשה את הספיד פרפקט, כי אני לא רוצה סתם שזה יישב לי פה רטוב במכונה, אלא אני אעשה רגיל, או אפילו אקו פרפקט, שזה 3 שעות, ואז זה אפילו חוסך לי חשמל, אבל עכשיו עשינו... בגדים לבנים, אז אני לא אעשה 20, אני אעשה או 30 או 40, תלוי בכמה הבגדים שלי מלוכלכים, אני אעשה 30 היום. אז עכשיו שתי המכונות שלנו עובדות בו זמנית, אנחנו ניתן להם לסיים. יש לנו עוד שתי מכונות לעשות, שזה המכונה של סופיה, שאני עושה את כל הדברים שלה בנפרד. הדברים העדינים אין לי עדיין מספיק כדי למלא מכונה. הרגע הרדמתי את עמנואל, אז שלחתי את הבנות למטה ותכף אני אעשה למאורת צהריים, אבל רציתי רגע לתפוס שנייה איתכם לבד כדי לתת לכם עוד כמה טיפים לגבי כביסה. לגבי טמפרטורה, פעם היו אומרים לי שצריך להרתיח דברים לבנים
ואני ממש חושבת שזה לא נכון, גם זה מצריך יותר חשמל, גם זה קצת קשה והורס את הבגדים, אז אני לא עושה את זה. הדברים היחידים שאני בעצם משתמשת במעלות יותר גבוהות, זה נגיד על הבגדים של סופיה, אני עושה 40 מעלות, לפעמים 50 מעלות על הדברים הלבנים, ומגבות אני עושה על 60 מעלות, וכל מיני מגבות כמו שטיחים לרצפה או דברים שהם מאוד מאוד מלוכלכים, אז לפעמים אני מרתיחה אותם ממש ומגיעה ל-70 או 80 מעלות. אבל בדרך כלל בגדים אני לא עוברת את ה-20 או 30 מעלות. מי שלא יודע, ככל שאני אשתמש גם בטמפרטורה יותר גבוהה, אז זה גם עושה, כאילו הורס קצת את הצבעים של הבגדים, ולכן זה לא מומלץ, זה גם מקבץ טיפה את הבגדים, ולכן לא מומלץ. ג'ינסים, יש הרבה אנשים שתולים ג'ינסים, אני שונאת לתלות את הג'ינסים שלי, כי אני מרגישה שהם נהיים ממש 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 קשים, אז אני שם אותם גם במייבש, ולכן אני תמיד דואגת שאני קונה ג'ינסים איכותיים, שלא מתכווצים יותר מדי. כמו שאמרתי לכם, אני פשוט אין לי את הזמן לתלות כל דבר. לפני שהיו לנו 4 ילדים, באמת הייתי תולה הרבה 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 יותר, אבל היום פשוט באמת אין לי את הפריבילגיה. עוד טיפ שאולי יעזור לכם אם יש לכם מלא מלא נפשות בבית, לגבי קיפול. לפעמים לפני שאני מתחילה לקפל את הכביסה, אני עושה מיון קודם כל של מי כל דבר, ואז אני מקפלת ושמה ישר במקום, ומקפלת ושמה ישר במקום, וזה קצת יותר, כאילו בעיניי זה קצת חוסך זמן, לעומת לקפל את הכל ואז להתחיל למיין זה שלא, זה שאלה וכו'. אז אני ממיינת, מקפלת וישר למקום. הזמנים שלי בדרך כלל לקיפולים הם בלילה אחרי שהילדים שלי הלכו לישון, אבל עכשיו שאנחנו כאילו בבית עם קורונה, אז דווקא אני כן עושה את זה במהלך היום, ואני מבקשת מהילדים לעזור לי. מה הילדים יכולים לעשות בקיפול? התאמת גרביים, לימדתי אותם לקפל תחתונים, ליה כבר ממש סבבה ולקפל את הבגדים של סופיה, כי הם קטנים אז זה קל לה לקפל, ומכנסיים כבר לימדתי אותה. אז אריה שהיא בת 4, כן, היא בת 4 הרגע היה לה יום הולדת, אני לא יודעת למה חשבתי על זה, אריה כבר כן יכולה לעזור בכביסות, ליה כבר לגמרי יכולה ממש לקפל ולגמרי לעזור. אז אם מעניין אתכם לדעת לגבי הגילאים, אלה הגילאים, אמנואל עדיין בגיל שהוא פשוט עושה בלגן, הוא לא באמת עוזר. טוב, אז בינתיים עברו כמה שעות, ושתי המכונות שלי בעצם סיימו בערך בו זמנית, אז אני הולכת להוציא את הכל מהמייבש. אפשר בהחלט לראות שהיא חזרה להיות לבנה, ממש כמו פרסומת עכשיו. טיטינג! בתחילת השנה העליתי סרטון שהראיתי בגדים שקניתי לילדים לגן, והיו הרבה תגובות שאנשים אמרו לי למה להלביש את הילדים בבגדים כל כך יפים לגן. ואני באמת, האידיאולוגיה שלי זה שמגיע לילדים גם להיות לבושים יפה כמונו ולהרגיש טוב עם עצמה, ואני לא דואגת מן הסתם עם כתמים ודברים כאלה, כי כמו שאתם רואים, כמעט כל דבר אני מצליחה להוציא. אז מה אני לא מצליחה להוציא? האמת שכבר הצלחתי להוציא קטשופ, ואפילו כתמי סלק יצאו לי, וטוטים. זאת אומרת, אני ממש לא מודאגת, וכל מה שקשור לצביעה וכאלה, אלה הדברים שהכי תכלס קלים להוציא. הסוד הכי טוב להוציא באמת כתמים קשים יותר, זה לא לתת לבגד לשבת הרבה זמן עם הכתם. זאת אומרת, איך שהילד הגיע הביתה מהגן, ישר לשפריץ על זה את החומר, ולנסות לשטוף את הבגד כמה שיותר מהר. אגב, אם אתם מניחים בגד עם חומר, שפריץ כזה, במשך יותר מדי זמן ושכחתם, אז גם החומר עלול דווקא להכניס את הכתם לתוך הבגד, ואז יהיה יותר קשה להוציא. אז פשוט ממש ממש חשוב איך שהבגד מגיע הביתה, לשפריץ 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, תלוי בכתם, וישר לשטוף. אז אם יש בגד שממש ממש חשוב לי ויש עליו כתם, מדי פעם אפילו יוצא לי להפעיל מכונה שלמה על בגד אחד, אני אעשה את את הרבע שעה, יש תוכנה של רבע שעה, ממש בקטנה, רק העיקר להוציא את הכתם. אז בגדים שחשובים לי, אני שומרת עליהם יותר. טוב, יאללה, אפשר להפעיל שוב את המייבש. ועכשיו בערב יהיה לנו מלא לקפל.
טוב, אז ביקשתי עזרה, אבל אף אחד לא מתנדב לעזור לי. אז אני אהיה פה, ואני אקפל את הכביסה. מה זה? התנדבת לעזור? כל הכבוד, ליה! כבר ממש מאוחר ואני בנגלה השלישית של הכביסה היום. עכשיו אני עם הכביסות של סופיה. עכשיו הכביסות של סופיה זה גם תטרות כאלה שהן בעיקר לבנות וגם את הבגדים שלה שהן לאו דווקא לבנות. אני לא עושה הפרדה בין הבגדים שלה ובין הדברים שלה כי אני מוצאת שאחרי שכבר חיבסתי אותם פעם אחת הדברים לא באמת מורידים צבע, וזה לא שאני הולכת להרתיח פה איזה משהו אדום בין כל הזדינים הלבנים. אז בשביל לחסוך לעצמי גם חשמל ומים ואנרגיה וזמן והכל, אני שם את הכל בתוך מכונה ביחד. אז שוב, אני רק מוודא עם הבגדים, בעיקר עם של סופיה, כי באמת היא פולטת וכאלה, אז אני רוצה שזה יהיה נקי טוב. אז אני אף פעם לא אזרוק את זה ככה לתוך המכונה, תמיד אני אוציא את השרבולים ואני אוודא שהבגד לא מקופצ'ץ או משהו. ושכל השרבולים במקום. תמיד, כמו שאתם כבר יודעים, אני סוגרת ריצ'ראצ'ים. בואו נגיד את האמת, גם רוב הבגדים של סופיה זה כבר עבר את ליה ואת אריה, אז אין סיכוי שהם יורידו צבע, כי הם באמת בגדים ישנים יחסית. בגלל שכבר לילה ואני רוצה, לא רוצה להפריע לסופיה כשהיא נרדמת, והחדר כביסה זה כזה דרך החדר שלה, אז אני לא רוצה להפריע לה, אני הולכת לעשות שהמכונה הזאת תפעל בלילה, וככה אני מתכננת את זה, שזה בעצם יהיה מוכן בבוקר, כשאני יודעת שסופיה כבר תהיה ערה, גם הרעש לא יפריע לה, גם יש עניין של קרינה של מכונות, אז אני לא אוהבת שזה עובד תוך כדי שהיא ישנה בלילה במיטה שלה, כי זה יחסית, למרות שיש דלת וקיר ביניהם, עדיין לא יודעת, אני מעדיפה שזה לא יעבוד כשהיא בחדר. בעצם אני מאפילה סוג של טיימר כדי שהמכונה תעבוד מתי שאני רוצה שהיא תעבוד. אני מזכירה לכם שאת החומר שבעצם יש כאן בתוך המכונה הזה, בתוך האזור הזה, זה החומר הלבן הזה, זה בעצם החומר הרגיש לתינוקות, ולכן כל מה שנשאר לעשות כאן זה להגדיר כמה מלוכלך הבגדים, אז אני רוצה באמת שזה יהיה על הכי מלוכלך, ומבחינת טמפרטורה אני אעשה על 40 מעלות, ועכשיו אני עושה אקו פרפקט כדי שזה יהיה הכי חסכני, ועכשיו זה אומר לי שזה יהיה 3 שעות, ואני משנה את זה, אז אני רוצה בעצם שזה יהיה מוכן בעוד, נגיד בעוד 15 שעות, כך אני יודעת שבוודאות היא לא תישן כבר וזה יהיה כבר בוקר, וגם שזה יתחיל לעבוד 3 שעות לפני, זאת אומרת בעוד 12 שעות היא כבר תהיה ערה, אז זה לא יפריע לה. ואני עושה פה סטארט, וזהו, עכשיו אני יודעת שאני יכולה ללכת לישון ולדעת שכל מה שהייתי צריכה לקפל להיום כבר קיפלתי, ומה שצריך להיות מוכן למחר כבר יהיה מוכן, ובבוקר אני כבר אעביר למייבש ונמשיך עם עוד סייקלס, כי אני מניחה שעד מחר בערב כבר תהיה לי מספיק כביסה למכונה שלמה. אם יש משהו חיובי דווקא בתקופה הזאת של הקורונה, זה שאני מרגישה שיש לי פחות כביסות, כי כשהילדים שלי בגן אז הם מחליפים שם בגדים, אז כל יום זה לפחות 2-3 אוטפיטים שמתלכלכים, ובימים רגילים מספיק שהם לבשו בגד במשך שעה או שעתיים, אם הם הלכו לג'ימבורי אני מחבסת. האמת שעכשיו שאנחנו בבית, אז אם הם לבשו בגד יום שלם והם לא רצו והשתוללו והזיעו והתלכלכו וכלום, אני ממחזרת, אני לא ישר שוטפת להגיד לכם את האמת. אז אני מנסה לצמצם את כמות הכביסות עכשיו ככל שאפשר, כי בדרך כלל במהלך השנה בזמן הרגיל שאנחנו לא תקועים בבידוד, יש לי כמויות אינסופיות של כביסות, ואני חושבת שאם יש משהו שבאמת נהייתי כבר מומחית בזה, זה כביסה. אז אם יש לכם טיפים או דברים כאלה משלכם, אני אשמח שתרשמו לי אותם למטה בתגובות, אני בטוחה שכולנו נהנה, ואני מקווה שנהנתם לבוא איתי היום בהרפתקה המרתקת הזאת שקוראים לזה הכביסות של משפחת בקשי. אז יאללה, לילה טוב, ביי.